יש לך דירה למכירה ואתה שוקל למכור לבד, אולי עם מתווך, אולי לפרסם איזה פוסט בפייסבוק ולקוות לטוב, אז בוא נדבר דוגרי. למכור לבד נשמע פשוט, אבל בתכלס זה חתיכת משימה. צריך שיווק מקצועי, צילומים שמושכים את תשומת הלב, יד על הדופק עם מתעניינים, ולנהל משא ומתן בלי לפספס כסף, כדי שאתם תרוויחו יותר. וזה עוד לפני שדיברתי איתכם על עורכי דין, שמאים, חוזים, בדיקות. הרבה בעלי נכסים מתחילים לבד, ובסוף מה קורה בפועל? מתעייפים, מבינים שזה לא מה שהם חשבו, שתוך רגע הם ימכרו את הבית, יפרסמו איזה פוסט בפייסבוק וזהו. ובפועל, מה שקורה לפעמים, זה שהם מתפשרים על המחיר ולא קיבלו את המחיר שהם רצו. ולכן, אני כאן בדיוק בשביל זה. נעים מאוד, שמי אביב לסקר, מרימקס אמפייר ראשון לציון. אני כאן לא רק לפרסם לכם את הדירה, אלא למכור אותה בצורה מדויקת, מקסימלית, מיתוג של רשת עולמית, על מנת שנוכל למכור את הדירה בצורה המהירה ביותר והטובה ביותר עבורכם. אז דקה לפני שאתה מפרסם את הדירה לבד, תן לי רגע ונדבר. כמובן שאין התחייבות, זו רק שיחה שתראה לך מה אפשרי.